All right, we're going to start our show out today with some cheer. Now that Israeli Eurovision winner Netta Barzilai is back in Israel, she's officially had a visit with the Israeli Prime Minister. And let's just say the two took the time to discuss, or should we say perform, some very important matters. Take a look. גם מוכשרת, גם מתוקה, גם הביאה לנו כבוד. מדהימה. ומלאה. והביאה לנו את האירוויזיון. ומלאה כריזמות וכישרונות בצורה בלתי רגילה. אני גאה בך. את שאת ילדה בת גרבה. וואי, איזה מתוקה. גאה גדולה. שלום. הייתי מחכה את אבו שלך בשבילך, אבל אתה יודע מזמן. אנחנו רוצים לצרף אותך אחרי שראינו אותך. אני רוצה הפקה של שיר משותף של שניהם עכשיו. תודה רבה. אני סליחה שאתה מייצג את הילדה המקסימה הזאת. נכנס לכולנו... ניר היה הבוסית. נכנס לכולנו ללבבות, אבל באמת, את פשוט מקסימה ברמות שקשה לתאר. קצת סוד לגבות. משהו. וואו. וואו. תודה רבה, איזה מושרת. ווינרית, ווינרית אמיתית. אחד, דו, טווה. פמור.